קוראים לי ארי שניידר, אני בן 33. אף פעם לא הייתה לי בעיה עם נשים. תמר אוהבת סקס, והרבה, ורצוי במקומות ציבוריים. סיוון הייתה על הכיפה, עד שעברנו לגור ביחד. אחלה סכין, אגב. סליחה, אני משעמם אותך? ארי, נתחיל מההתחלה. מה מביא אותך אליי לטיפול? יש לי בעיה עם בחורות. אני ארוס עלייך. אני רוצה ליהנות. אני פשוט לא מי שאת חושבת שאני. מה זאת אומרת? אתה רוצה זוגיות, כן או לא? יש לך את זה. הצעות שלי עם נשים, ימי שני בערוץ 10.